אחר הצהריים טובים לכולם. תודה רבה לכם על זה שכיבדתם והגעתם. יש לי הרבה מילים טובות להגיד על מכבי חיפה, מועדון שבאמת חלמנו, גם האור וגם אנוכי, להגיע לשם. קיבלו אותנו בזרועות פתוחות, כפי שידוע לכם. הרבה מאוד דברים נאמרו עוד לפני שהגענו, ולאחר שהגענו התקבלנו כמו שרק באמת שחקנים גדולים מתקבלים למועדון גדול. לצערנו הרב, מאור בוזגלו נפצע בפעם השנייה לכאורה, ואני מדגיש לכאורה, שעליה אתם תשמעו פרטים נוספים, היות והוא משך את הפציעה הראשונה. ומכבי חיפה לקחה על עצמה לשקם את מאור, לנתח אותו בניתוח הכי טוב שיכל מאור לקבל. ולמאור יש חוזה עם מכבי חיפה שבנינו אותו במשך למעלה מתשעה חודשים, והגענו למצב שבו מכבי חיפה לא רק שלא הפסידה על מאור, למרות שאם מסתכלים על כל מה שמאור עבר אז כן מכבי הפסידה, אבל המפסיד העיקרי זה מאור בוזגלו. מאור בוזגלו היה לו את החוזה מספר אחד בישראל מבחינת הישראלים ללא עוררין, כל זה בתנאי שבמידה והוא היה משחק הוא יכל להסתכר, במידה והוא לא יכל לשחק הוא גם לא הסתכר ולו אגורה אחת. יתרה מזאת, מאור בוזגלו גם את שכר הדירה שלו מימן לאורך כל הדרך מעצמו. אנחנו לאחרונה קיבלנו טיוטת הסכם ממכבי חיפה, ואני לא אדבר על סכומים מהסיבה הפשוטה שיותר מדי מדברים על סכומים בארץ, אני אדבר באחוזים. ההצעה שקיבלנו ממכבי חיפה, ההצעה אני מדבר אחרי ההסכם הראשון, היא 25% ממה שמאור היה אמור להרוויח. מכבי חיפה מושכת וסוחבת אחריה הרבה מאוד דברים שלדעתי הם אלה שהביאו אותם לנהל מסע ומתן בינם לבין עצמם, לא איתנו, ולהגיש לנו הצעה שהייתי אומר בלשון המתה לא מכבדת. ממש לא מכבדת. היום לשמחתי ישבתי עם מכבי חיפה בפעם השנייה, ומכבי חיפה עושה הכל כדי לשפר את התנאים, משום שהיא הבינה שזה לא יכול ללכת לעולם ב-25%. התקרבנו קצת, ואני מפה רוצה לומר למכבי חיפה ובטח לבעלים שאני כל כך מכבד, אני רוצה לומר לו שמאור עדיין מאוד רוצה מכבי חיפה. הצעה עכשיו מתקרבים ל-50%, מתקרבים, עדיין לא 50%, מתקרבים ל-50%, ואני חושב שזה לא הוגן, כי אם אני היום מסתכל על ההצעה הראשונה, שבעצם בפעם הראשונה שמאור הגיע בשנה שעברה למכבי חיפה, הוא למעשה הגיע באותו מצב, ואפילו היום מצבו פי 100 יותר טוב. להערכתי בחודש ספטמבר מאור כבר יהיה על המגרש, ואני, כמו שאני מכיר את מאור, הוא יכול גם להפתיע אולי קצת לפני, אבל אסור לקחת סיכונים, ואני בטוח שמחמת הזהירות יעקבו לו טיפה. ואין לי בעיה עם זה, יש צוות רפואי במכבי חיפה, יש צוות מקצועי, יחליטו מתי מאור יבוא. מאור בוזגלו זה לא רק יכולת על המגרש. מאור בוזגלו זה הרבה מעבר, ובטח למכבי חיפה היום. מאור בוזגלו זה חיבור השחקנים, מאור בוזגלו זה חיבור הקהל, מאור בוזגלו זה בעצם צריך להיות מכבי חיפה, ולא בגלל שאני אבא שלו. למרות שאני לא אובייקטיבי, אין ויכוח. לא אובייקטיבי, אני דואג, וזה התפקיד שלי, לדאוג לבן שלי. ואני דואג לו ורוצה, ותאמין לי, גם כשדאגתי למאור, ידעתי טוב מאוד גם לדאוג למכבי חיפה. יש איזו נקודה שחשוב לנו, וגם למאור בפן האישי, להעביר לאנשים. כי בכל מקום שאנחנו קוראים, בכל נקודה ובכל פינה שאנחנו קוראים, מצוין שמאור עבר שתי פציעות קשות.
ובגלל זה אתם, מהצד שלכם, אף אחד לא מרים גבה, למה מכבי חיפה באה ונתנה את ההצעה שהיא נתנה? כי אתם אומרים, מאור נפצע פעמיים. אז מאור לא נפצע פעמיים. לא, עבר ניתוח, באותה ברק. לא משנה, מאור לא נפצע פעמיים. מאור נפצע פעם אחת. מבחינה רפואית שמציגים את הנושא ומציגים אותו בתקשורת ואנחנו קוראים אותו, מהצד שלנו, שאנחנו יודעים מה מאור עבר, זה לא נכון. מאור עבר פציעה אחת, הפועל באר שבע, אפשר לראות את זה גם בסרטונים של הפציעה שלו. הפציעה השנייה לא הייתה. תראי, כל זמן שאנחנו היינו בהידברות עם מכבי חיפה, אז באמת שלא רצינו אפילו לשמוע הצעות נוספות. אם לא תהיה לנו ברירה, אז כמובן שנפנה, וזה בעצם הפנייה. הפנייה לא בגלוי, אלא בהכי מודע. הנה, אנחנו היום באים אומרים, מאור בוזגלו רשאי לנהל מסע ומתן עם כל מועדון כזה או אחר, מהיום בוא נשפוט. אתה מרגיש היום משוחרר לנהל מסע ומתן? ברור, ברור. חד משמעית? חד משמעית. אני היום יכול לנהל, להשוות, מותר לי, אסור לשכוח, אנחנו חופשיים. יש לזה משמעות, מה עוד שאתה גם לוקח, מקדם סיכונים, שבעצם אני בא ואומר לך בצורה הכי פתוחה, למה זה לא לגיטימי? לבוא ולדרוש ולהתעקש, כי אני חושב שגם מגיע לנו. כי אם אתה תסתכל על זה, איך שלא תסתכל, לך תביא היום שחקן שהוא שייך במועדון. אני רוצה לראות שמועדון משחרר שחקן בחינם. ומאור בוזגלו בא למכבי חיפה בחינם. נכון? אז תבין, ברגע שאתה לא משלם דמי רכישה, מטבע הדברים, השכר שלך עולה. ואיפה זה נעלם? זה נעלם בהסכם השני. לא מדברים על זה. מה עוד? שהם רוצים גם אופציה. ולמה הם רוצים את האופציה? אופציה לא רוצה. ברור. כי תראה, אם היום הם לא יקבלו אופציה לעונה הבאה, אני מוכן קצת לרדת איתם. אני מוכן לבוא לקראתם. ואני אסביר לך גם למה. כי אם הוא ייתן חצי עונה טובה, שנה הבאה אני אמכור אותו בהרבה מאוד כסף. מה, 3-8. אהבתם? נכנסים.